עשייה פחות מדי אקשן. מה עם בריאן? חשבתי שאת בעניין. נשארת מאוחר. אז למה אנחנו לא נשארנו? לא יתחשב לי. אז מה נעשה עכשיו? אין בחורים, אין כסף. אני לא חוזרת אליה הביתה. גם אני לא חוזרת אליו הביתה. יו, לא יש לי בחילה. אני תמיד מקבלת בחילה כשאני עומדת בלי לעשות כלום. עמוק וחזק. הלוואי אמן. למה אתה זבל? וואי, אלוהים, למה דיברתי על סקס? עכשיו אני חרמנית. גם אני. בואי נבחר לנו מי שאנחנו רוצות. מה עם הריצ'רד גיר הזה שם? בואי. הופכים כיסאות בפאב. כולם חוזרים הביתה שיכורים. אלוהים. אלוהים. יש לי בחילה. אני פוחד שאם אני עכשיו מזיז את הראש זה יעלה לי. פה בפנים יותר מדי הכנסתי. יותר מדי. אסור לשתות עם מה שלקחתי. ועל הזין שלי. תסריח הרחוב הזה. דחוס. רקוב, סקס, אלכוהול, דם, משהו תמיד מקולקל פה. פה זה המקום שהכל נשפך לתוכו ואין לאן לצאת. אפילו החושך שונה פה, אדום ושחור, כמו דם ודיו. מרגישים את זה בגרון. או אלוהים, יש לי בחילה, אני הולך להקיא. לא רוצה. לא רוצה. לא רוצה. כשדורכים עליך? כל כך הרבה זמן? כל כך הרבה אנשים? אתה נעשה כמו עלה מיובש. ונשאר ככה לנצח. חום. לבן חולה ושטוח. אוף, אוף, אוף. נמאס לי לקטר. העיקר זה לדפוק את הראש. ואם לא, אז לדפוק את הבטן. ככה טוב. לפרגן לבחורה. כך הוא צעק.
מתארת לעצמי שהבחורות נדבקות אליך כמו זבובים לחרה. אתה יכול לבחור כל מי שאתה רוצה. אתה יכול לבחור אפילו איזה כוכבת מהסרטים. לוגו. אוי, שאתה משחק אותה קשוח. אתה ממש יודע איך להחזיק פסון ולחרמל אישה. אני יודעת מה לעשות. אני יודעת, זה בדיוק מה שמתאים לנו, בדיוק מה שצריך עכשיו.